שבא אלינו מעולם אחר, מתוך הקשת בענן, הוא מתגלגל ישר לכאן, והוא מציל והוא עוזר, והוא הכי הכי חבר. רוצים לשחק היום בחדור בסיס? לא מתחשק לי. אתם יכולים לבוא ולשחק אצלי. קנו לי משחקי טלוויזיה חדשים. באמת? היי, גורילו, אתה לא רוצה לשחק איתנו? מצטער, הבטחתי לאמא שלי לחזור הביתה מוקדם. ממתי הוא עושה מה שאמא שלו אומרת לו? הוא מתנהג מוזר, נכון? בזמן האחרון הוא מתנהג מוזר. בכל יום הוא הולך למקום כלשהו לבדו אחרי הלימודים. ו? למה הוא לא נשאר לשחק? אולי פשוט תשאלו אותו? הוא לא רוצה להגיד. גוני, יש לך אורח. מה? איזה אורח, אוי ואבוי. ספורנה, מה קרה לאף שלך? זה נראה נורא. אמרתי לכולם שנפלתי, אבל האמת היא ש... עקבתי אחרי גורילו היום, כי אני בטוח שהוא מסתיר מאיתנו משהו. הלכתי אחריו, ואז... ספורנה, הסתלק מכאן! אז החלטתי לבוא לכאן ולבקש מבבאי שיעזור לי. אני? אני חושב שנצליח לגלות את סודו של גורילו בעזרתך ובעזרת שמשיית הקסמים שלך. מה דעתך על זה, בבאי? שמה, זה לא מוצא חן בעיניי. אבל לא תצטרך לגלות את הכל בכוחות עצמך, אני כבר יודע לאן גורילו הולך אחרי הלימודים. כן? לאן? הוא הולך מבית הספר ישר למאיה. אה? אל מאיה? מה הוא מחפש אצל מאיה? תרגע. בביי, עשה טובה ועזור לנו בזה. בבקשה, בביי, תגיד שאתה מסכים. לא יפה לרגל אחרי אנשים. אבל גוני ביקש. מה? גורילו? על מה אתה בכלל מדבר? נו? שימי, אני יודע שאתם מסתירים משהו. אולי תגלי רק לי. מה קרה לך? אין לי מה לספר לך. היי, מאיה, אל תלכי. הבנות האלה. טוב, קדימה, ביי. מהר, האור עומד להתחלף. אוף, טוב, בואי נחצה בפינה הבאה. אוי, סליחה. משחקים בבלשים, שלומיאלים שכמותכם. שנמשיך. אוי. יופי, ככה קל יותר לעקוב אחריו. נכון או לא? כן, אבל זה לא מוצא חן בעיניי.
מגיע לכם. אה? הטיפש הזה ספורנה גייס אתכם לעקוב אחריי, אה? חשבתי שתתקלבו, אבל אתם ממשיכים. אז אני מזהיר אתכם עכשיו. עופו מכאן לפני שאתרגז. אי אפשר ללכת בשקט ברחוב. בשביל מה עקבתם אחריו? הרי אנחנו יודעים לאן גורילה הולך מבית הספר. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט מאוד ללכת ולחכות לו ליד ביתה של מאיה. זה נכון. לא חשבתי על זה. זה החדר של מאיה? כן, בקומה השנייה. הבאתי מצלמת וידאו. נחבר אותה לשמשיה ונצלם את גורילה ומאיה. זה לא יפה. שמע בביי, אל תשכח שהבטחת לעזור לנו. כן. טוב, אז די לדבר. בואו נקשור את המצלמה. זהירות, זו מצלמה יקרה בביי. רק עוד קצת, כן? תעלה אותה עוד קצת. זהו, מה דעתך? אני חושב שהוא יהיה בסדר עכשיו. זאת השמשייה של בביי, וזאת מצלמת וידאו. מוזר מאוד. לעזאזל. היי, אתם! קחו את המצלמה שלכם מכאן לפני שאני יורד. מעניין למה הם עוקבים אחריי כל הזמן. מה עכשיו? הקלטת. אני מקווה שזה פעל. טוב, מוכנים? הנה הצל של השמשייה. הנה הם. מה הם עושים? גורילה מחזיק משהו. כן, משהו שמתפתל. מה זה יכול להיות? נחש? מה פתאום? נחש שחבוש בתחבושת. אז מה זה לדעתך? משונה מאוד. חכי. גורילה. ששש. אולי נראה מה זה כשהם יסתובבו. הגעתי! אמא! אל תקרא לאמא שלך, זה לא יעזור לך. אמא! מותר לשאול למה עקבתם אחריי ולמה צילמתם אותי? אנחנו רק רצינו... תראו! זה כלבלב! אז מה שראינו היה הזנב שלו. זה בסדר, מאיה, את יכולה להיכנס לחדר. הוא שלח? לא בדיוק. גורילה מצא את הכלב הזה ברחוב, הביא אותו אליי, ובא בכל יום כדי לטפל בו. הוא היה פצוע ורעב ומסכן. רציתי לקחת אותו אליי, אבל לא יכולתי, כי הבולדוג שלנו לא סובל בעלי חיים אחרים, ואז מאיה הסכימה שאביא אותו אליה ואטפל בו אצלה. וזה כל הסיפור. חמוד, למה שאמרת את זה בסוד? יכולת לספר לנו, היינו עוזרים לך. לא חשבתי שעניין אתכם לטפל בכלב. לא רצית שנדע שאתה טוב לב. מה? זה נכון, הוא גם ביקש ממני שלא אספר לאיש, הוא די ביישן. מי היה מאמין שגורילה ביישן וטוב לב? במקום לצחוק כמו שני טיפשים, אולי תסבירו לי איך היסתם לצלם אותנו בסתר, אה? אנחנו... חכי רגע, מאיה! אל תכעסי כל כך, מאיה! היא מפחידה יותר ממך, נכון גורילה? עזבו אותי כבר. יש לי חבר, הוא שמו בבית, איזה מזל שבא אליי, כי הוא מצחיק והוא צוחק והוא יודע לשחק, ויש לו אלף ידידים בין החיות.